שלום! לא ראיתי אתכם שם. אני תום טראגר, והיום אני הולך להקריא לכם קצת מספר הבדיחות המפורסם של דידי מנוסי, בדיחמין ושבת. זה ספר אמיתי שמצאנו אצל אור בבית, משום ההורים שלו או קיבלו אותו במתנה על ידי אנשים שלא אוהבים אותם, או שהם השתמשו בו כמעצור דלת, או כלאזן שולחן, אני לא יודע. בכל מקרה, היום אני הולך להקריא לכם בדיחות ממנו. זה ספר מ-1986, אז הבדיחות קצת שונות. נראה, שימו לב להבדל בין הבדיחות שפה לבין הבדיחות שמסופרות היום. חוקר קופים שאשתו נאנסה על ידי אחת הגורילות ממתין בחדר ההמתנה של בית החולים ליולדות. כאשר יוצאת האחות, שואל החוקר בהתרגשות, בן או בת? לא הספקתי לבדוק בשבעה האחות. כשרק נולד, הוא תכף קפץ על הארון. למה הבדיחה מתחילה בחוקר קופים שאשתו נאנסה על ידי אחת הגורילות? ככה זה מתחיל, ואישה נאנסת על ידי גורילה. אתה אומר שנולד לקוף? אני... למה זה... למה? מה הפאנץ'? מונולוג בטלפון. מיכל לא בבית. כאן מדברת אחותה הבלונדינית, בעלת העיניים הכחולות והגוף המשגע. רגע, רגע, זה נגמר? זה נגמר, זו הבדיחה. זו הבדיחה. אין המשך. אם אתם יכולים להסביר לנו את הבדיחה הזו בתגובות, זה יהיה מעולה. אתה משקר בצורה כל כך מגושמת, אמר השופט לנאשם, שהייתי מייעץ לך לקחת עורך דין. אוקיי, ואיך זה ממשיך? זהו, זו הבדיחה. לא. זו הבדיחה. לא, נו. זו הבדיחה. זו הבדיחה. דוק בעמוד הבא, זה ממשיך בעמוד הבא. אני מבטיח לך, היא נגמרה. אולי זה כמו בני גורן, אולי יש את התשובות איפשהו, אולי בסוף הספר כתוב לי הפוך את כל הפאנצ'ים. יאללה, עוד אחד, עוד אחד. אוקיי, אוקיי, עוד אחד, עוד אחד. אבל הפעם אחד טוב. הומו אחד נכנס פעם לאוטובוס. לא, נו, דבר כזה רע. הומו אחד נכנס פעם לאוטובוס, לעג לו הנהג ואמר, ואיפה מחרוזת הפנינים שלך? השתגעת, ענה לו ההומו? פנינים עם קורדורוי? תן לך טובה עכשיו. חתיכה עם פנס כחול בעין נכנסה פעם למשטרה והתלוננה על הגבר שהכה אותה. מתחיל טוב, מתחיל טוב. כן, שאל אותה יומנאי, ואת רוצה שיעצרו אותו? השיבה חתיכה, לא, רק שתמצאו אותו, הוא הבטיח לי נישואים. וואו. לפחות הפעם הבנתי למה הוא חתר. המשפט לא פשוט נקטע באמצע, כמו רוב הבדיחות. אבא ובן עוברים ליד בתי הזיקוק. שואל הבן, אבא, למה השן כל כך שחור? שורפים שם קושים? מצצתי פעם סיינגל. לא, לא באמת. לא, לא באמת, אבל לפחות שמתאים, לא שמתאים שזה יהיה חלק מזה. טוב, זה מאוד ארוך, אתה מוכן לאחד ארוך? אוי, לא. זה שווה את זה? לא. ממש, ברור שזה לא שווה את זה. ברור שזה לא שווה את זה. אז עזוב, עזוב, נקסט. ציפורה הפמיניסטית נכנסה לבר, תופסת... ציפורה הפמיניסטית. ציפורה הפמיניסטית. ציפורה הפמיניסטית נכנסת לבר, תופסת את הגבר הראשון המזדמן בדרכה ומתחילה לטרטר לו אל השכל על שחרור האישה וגם הגבר מיותר. כן, כי זה האג'נדה הפמיניסטית, להיפטר מגברים. אחרי חצי שעה של זיבולים כאלה, הוא לא מנצח אפילו. זה ברברת. אומר לה הגבר, אוקיי מותק, בואי נראה את הוויברטור שלך, מזמין את סיבוב המשקאות הבא. חבר'ה, אתם רואים אותו? הוא כתב את מי שחלם. אפשר רגע להשמיע את מי שחלם? מי שחלם... כן, השיר הזה. מי אי פעם קרא את הדבר הזה ולא שרף את הספר הזה מיד אחרי. גמד אחד... גמד אחד חזר פעם ממחנה נודיסטי ואמר, משונה, כולם נראו לי כמו פידל קסטרו. נו. זהו. זו הבדיחה, אין עוד. למה עץ היה צריך למות כדי לייצר את הזוועה הזו? שמישהו יסביר לי. יאללה, בואו נחתום את הסרטון הזה עם בדיחה מצחיקה. יאללה, בדיחה מצחיקה. אישה בעלת טמפרמנט חיפשה גבר המסוגל לספק אותה, אבל אף אחד לא עמד בדרישותיה. סוף סוף מצאה בכפר נידח באפריקה קושי ענק שהצליח איכשהו להתמודד איתה. צוחק. סוף סוף מצא בכפר נידח באפריקה קושי ענק שהצליח איכשהו להתמודד איתה. לאחר לילה שלם של אהבה צנח הקושי מאפיסת כוחות על הרצפה ונאנח. אוף, אמרה האישה, מספיק עם הדיבורים, בוא למיטה. פסוק חכם, הגיל אינו משנה, אלא אם כן אתה יין. זה כאילו דברים שדוד שלך אומר לך בסדר פסח ואתה מגיב בגלגול עיניים ובאכזבה טהורה שהוא חלק מה-DNA שלך. אני לא, עזובתי, אני לא עושה את זה יותר.